תחזור רק תזכורת כמו שנת בצורת. מילים הם רק נוסחה פשוטה, לא צריך ביקורת, יש לי בעיות תקשורת. אז תזכור את זה, תזכור את זה, תזכור. לא רואה את האור, רק את עמדם על הכיור, שספר את הסיפור הזה וחוזר לאחור. נגד הטבע, הלכתי ראש בראש עם אמנת ז'נבה. תבוא נגדי לבד, אני אבוא עם שבע. שופך עליך טקסט, עוד לא שמעת רבע. קיבלתי 100 שבאו לתת ציון. יותר מדי מהם אני שלחתי למיון. ושאלות כאילו מי היה פה קודם, ומי היה הקוקסינל שהעיז לשים אודם ראשון. זה מתמקד בבבואה כמו אישון, ופורץ לתוך הלב שלי ממש כמו קלשון. טוב מספיק עם כל הבולשיט, זה הזמן של הפסק. מ-1 עד 10 הכל אצלי בסדר, לא מבין את המסר, נמאס לי שדוחפים לי שטויות לראש. מ-1 עד 10 מאבד כל קשר ועובר את הגשר, דברים יותר פשוטים שהם קצת מעבר. דבר ראשון אני התחלתי קנאתי, דבר שני שעם הזמן רק הפכתי לפלסטיק, הפסדתי נפלתי, שלישי ורביעי כבר לא רלוונטי. טוב על מי אני עובד, פשוט השעתי סמים איך שכח, החמישי אני נפלתי וכלום לא נשאר, כשהיה נשאר על מה נשאר אז לא נשאר ומתרק עליי את השער. עכשיו ב6 נזרק לרחובות כמו לאש, אני חושש רוצים לדקור אותי ואופס אני ב7. כשאין לך דבר זה כמו שיעור בטבע, אתה לומד להסתדר גם כשאין לך פרוסה, וב8 אתה מגלה שחברה שלך שמותה, וב9 מה קרה אני הכרתי את הפילה כבר אוקטובר. כל מוצב עכשיו עד 10 בבוקר לכתוב לבנות את הביט להקליט ולהוציא לכם את החומר, להוציא לכם את החומר. מ-1 עד 10 הכל אצלי בסדר, לא מבין את המסר, נמאס לי שדוחפים לי שטויות לראש. מ-1 עד 10 מאבד כל קשר ועובר את הגשר, דברים יותר פשוטים שהם קצת מעבר. מ-1 עד 10 הכל אצלי בסדר, לא מבין את המסר, נמאס לי שדוחפים לי שטויות לראש. דבר ראשון אני התחלתי כאבי, דבר שני אני שיקרתי לכולם וכאב לי שהדברים נראים קשה, תמצא שפה אוניברסלית, המוזיקה ושלושת הדברים שהיא עושה לי, מה בא לי ברביעי כולם שנאו אותי גלובלי, חמישי נתתי זין לכולם כבר לא אכפת לי, שישי והשביעי לא רלוונטי, הגורו של האנטי הביא לה כבר בפלסטיק נק, לא ידעתי בחודש התשיעי הדיסק הזה שהיא ילדה לי, עשירי הוא העתיד שלי שעדיין לא קרה. מ-1 עד 10 הכל אצלי בסדר, לא מבין את המסר, נמאס לי שדוחפים לי שטויות לראש. מ-1 עד 10 מאבד כל קשר ועובר את הגשר, דברים יותר פשוטים שהם קצת מעבר.